רועי ג'ורנו. היי רועי. שלום, שלום. ואתה מביא לנו את כל הדברים החמים, המעניינים, המרגשים, שיש לרשתות החברתיות להציע. אז אם בקהילה האתיופית עסקינן, אז בואו נראה מה הצלחנו לדוג ככה בשלל הקבוצות שיש בפייסבוק. אבל עוד קודם לכן, סליחה שאני מפריעה לך, עוד מילה שלך, החיבור שלך לחיבור שברשת. אז כמובן, רשתות חברתיות, שם כולם נמצאים, גם אני נמצא שם. אני במסגרת התפקיד שלי בסוכנות היהודית, מרכז קבוצה שעתידה לנסוע לקליבלנד במסגרת ברית ערים תואמות בית שאן עמק המעיינות קליבלנד. אנחנו מרכזים את כל הפעילות של החניכים שם, הם יוצרים את הקשר המיוחד עם בני הקהילה היהודית שם, והם טסים אליהם בחודש מרץ. הרבה מאוד חגיגה של מסרים חברתיים ומסרים חינוכיים רצים שם. אוקיי, אז הפרעתי לך, סליחה, תמשיך. מצוין, אפשר להמשיך. אז הקהילה האתיופית נמצאת גם ברשת החברתית. הצלחנו לדוג שתי קבוצות נפרדות אחת מהשנייה ושונות. אחת מהן היא אתיופים מאוחדים, והשנייה היא אתיופיה הקטנה. אז את כל אדיס אבבה ריכזו לתוך הפייסבוק, שם נמצאים בקבוצה הזו אתיופיה הקטנה, 27,000 חברים, שימי לב, ושם מה קורה? עולם ומלואו. כל הנושאים הבוערים ממש מה מעסיק אותם? מה מעסיק אותם בדרך כלל? אז דברים שבדרך כלל מפורסמים עליהם בתקשורת. למשל, התפרסמה כתבה לאחרונה שאומרת שכל נרצחת שנייה מגיעה מהקהילה האתיופית. יש שם דיון שמתנהל שם בתוך הפייסבוק, בתוך הקבוצה הזו. חג הסיקט שמתקרב עוד מעט בנובמבר. מעניין, באמת מעניין אותי, אם אתה יודע לפרט לי איך הם מגיבים לאלימות המשפחתית הזו עכשיו שדיברת עליה. אז כשמעלים את הנושא הזה, הדעות מתחלקות לשני הצדדים, כאלה שאומרים שהממסד אשם, ויש כאלה שאומרים שהחינוך מהבית אשם. זה דברים שבאמת מאוד כואב לשמוע עליהם, לשמוע את הדברים כמו שהם נכתבים בפייסבוק. לפייסבוק דרך אגב זה סוג של מערך פרוע, כל אחד אומר שם הכל, אין שם שום חסימה לדברים, ומנהלי הקבוצות גם משתדלים ככה לשמור על דיון פורה כמה שיותר תרבותי ככל האפשר. מה עוד אתה רואה שם? קבוצת כדורגל, בני צ'לאל, את מכירה אותם? צ'לאל בעצם, הוא מצ'לאל, תקנו אותי. צ'לאל, כן, זו קבוצת כדורגל שנמצאת בליגה ב', ליגה ב' דרום ב', היא ממוקדת דווקא עכשיו בתחתית הטבלה, המצב שלהם לא משהו, אבל רוב אתה רוצה שאני אכיר אותה? אולי נגייס עוד תומכים, אולי ספונסרים לקבוצה, אולי עוד אוהדים שיצטרפו מכבי יפו. אני יודע. אבל בני צ'לאל, הפירוש המילולי לדבר הזה, אנחנו הכל יכולים, קבוצת כדורגל שמוכרת ברובה מבני העדה האתיופית. בנו טגניה שאנחנו כולם מכירים אותו מהחדשות, אחד האוהדים הנלהבים, ואני שוחחתי איתו, הוא אומר שהעבודה דרך הפייסבוק היא לקרב כמה שיותר אוהדים, כמה שיותר אנשים לקבוצה הזו, שדרך אגב נמצאת ברחובות. מה עוד יש שם? הסיג, דיברת על זה מקודם, חג שכל כולו הקשר לירושלים, החלום הציוני, כשהם היו באדיס אבבה, הם חלמו על לעלות לארץ, והיום הם כאן, הם חוגגים יחד איתנו. וזה לא סוג של שיבת ציון. פג להם באמת החלום? once הם הגיעו לארץ? זה, שוב, הדברים האלה, הרי ברשת החברתית לא נמצא, צעירים, לא מבוגרים. אם תשאלי את המבוגרים, האם הם חלמו להגיע לארץ כזו, הם יגידו לך שכן, כי הסטנדרטים שלהם אולי לא היו הכי גבוהים שבעולם. אבל אם את שואלת את החבר'ה הצעירים, אז הדעות כמובן מחלקות. חלק מרגישים מאוד מחוברים לחברה הישראלית וחלק לא, אבל הקבוצה הזאת בפייסבוק היא באמת, שהיא מונה 27,000 חברים, אתיופיה הקטנה, מצליחה באמת לעלות פעם ראשונה על סדר היום נושאים שמאוד מאוד בוערים בחברה האתיופית. את כל השיחות סלון, את כל הכיתורים, את כל ההרגשה של הנה, כמו שאמרנו אז ככה, לא למצלמה, שלפעמים יש אנשים שאומרים שהנה דפקו אותנו, אכלו לי, שתו לי, גם שם זה קורה. אבל מצד שני, גם יש את האנשים שאומרים בוא ננסה לשפר את התדמית שלנו, איך אנחנו נראים בעיני הציבור, איך אנחנו משווקים את התוצרים שלנו, שאנחנו לא חברה שהיא עצלנית, אלא חברה יצרנית ומובילה לחברה הישראלית הגדולה. שחשוב להם באמת עוד לשמור על הזהות האתיופית? זאת אומרת, עצם זה שהם קוראים לעצמם אתיופיה הקטנה, זה בגלל שהם מרגישים את הצורך הזה? בוודאי, למה אנחנו חוגגים אמונה אחרי פסח כל הזמן? אני כבן לעדה... זהו, שאני לא, אבל... רוצים לשמר את מה שהיה פעם, וגם הקהילה האתיופית מדברת על מאכלים מיוחדים שיש שם. הם גם תומכים בכל מיני אנשי עסקים ואנשי מקצוע
שצריכים ככה את התמיכה שלהם, אז הם מפרסמים בפייסבוק כל מיני דברים שקשורים אליהם. הנה תראו, הדי-ג'יי הזה כאן, והטבח הזה כאן, ועורכת הדין פה, ועוד מעט בחירות, אז יש שם גם תעמולת בחירות. אמהרית אתה רואה? אמהרית אתה רואה שם ברשת? כן, אבל הם כותבים בעיקר בעברית. כן. לא באמהרית. בוא נדבר על הדבר השני שרצית לדבר, וזה על האנטישמיות? על גזענות. גזענות, סליחה. קבוצה שנקראת אתיופים מאוחדים, מסתכלים על מה שמחבר בינינו ולא מה שמפריד אותנו, זו הסיסמה של הקבוצה הזו. שמענו לאחרונה גם בחדשות על כל הסיפור שקרה בקריית מלאכי, על העניין הזה שבעלי דירות לא מזכירים לאתיופים את הדירות שלהם, יש, כמו בכל דיון ענייני, יש שם גם הפגנות, סרטונים שמעלים לשם של הפגנות שהיו שם, אומרים למה זה בעצם קורה, מה הממסד אשם בזה, איך אנחנו לא הצלחנו, הם מאשימים גם את עצמם, איך אנחנו לא הצלחנו להוציא דברים טובים אצלנו שקורים בקהילה שלנו החוצה, למה יצאנו תדמית כל כך שלילית. וזה דברים שגם דרך אגב ברמה הכללית, אנחנו כישראל חוסקים הרי בהסברה הרבה מאוד פעמים, אז גם בפייסבוק, גם ברשתות החברתיות, האתיופים מנסים כל הזמן להוכיח שמקומם שייך כאן לחברה הישראלית, שהם חלק בלתי נפרד מאיתנו, והם לעד יישארו. אגב, חלק מהקבוצה שלך, של בית שאן, השותפות, כמו שהזכרת לנו בהתחלה, קיימים בה חברים אתיופים? לא, ולצערי הרב, אני מאוד מצר על כך. כי התנאי הרי לקבל לקבוצה זה אנגלית ברמת שיחה סבירה. ואנשים שאני ראיינתי, אני זוכר שהיה לנו בחור אחד במוצא אתיופי, יכולנו באמת להגיד, בואו נעשה אפליה מתקנת, בואו נעשה זה, אבל אני חושב שגם כל בן אדם שמגיע למילים גם צריך להוכיח את עצמו, ולצערי הרב זה לא היה באותה מיונים, באותה מרכז הערכה. אוקיי, אז בואו ממש לסיום, כן עושים דגש על הרשתות החברתיות ומה שהם עשו, אם הם עשו, תגיד לי אתה, לעולם היהודי. הם הפכו את ישראל יותר זמינה, יותר מעניינת, פחות מרוחקת ממה שהיא הייתה. אתה רואה שזה בעצם הזמין יותר היהודים להתעניין יותר, אולי לעלות לישראל? אני חושב שכל הסיפור הזה של האינטרנט, לאו דווקא הרשתות החברתיות, הביא את ישראל יותר קרובה למרכזים של יהודים בעולם, בעיקר בארצות הברית שהיא כמובן המדינה הרחוקה ביותר אלינו, גם אוסטרליה דרך אגב. אבל הרשתות החברתיות בעצם הביאו פן אחר של ישראל, את הפן הצעיר, המרענן, התוסס, המתחכם, השנון, ואנחנו רואים את זה, ותמיד בפייסבוק אתה צריך להמציא את עצמך מחדש. גם כשאת כותבת סטטוס בפייסבוק, את אומרת לעצמך, איך אני אכתוב סטטוס שיהיה כל כך מעניין, ויגידו, וואלה, אפרת, את תותחית, את חדת שנונה, בואי ניקח אותך לאיזה פאנל של תוכנית סאטירה. אבל גם אנחנו, הסיפור הזה ברשת החברתית הביא את ישראל למקומות אחרים, למקומות טובים יותר. לא קורה פה רק אלימות נגד פלסטינים, לא קוראים פה כל הזמן פיצוצים של אוטובוסים ברחובות, יש פה הרבה מאוד דברים יפים. יש לנו אוצרות טבע מדהימים, יש לנו אתרים קדושים, ותקחי למשל מצלמה, תצלמי ככה ברחובות העתיקים של ירושלים, תשווקי את זה לאותם תיירים אנגלו-סקסים שמתים להגיע לפה למקומות האלה, ועשית את העבודה. יותר טוב מלשלוח להם מכתב במייל או בדואר. לגמרי. טוב, עכשיו אבל פתרת לי באמת את החידה, את התהייה שלא הבנתי למה אף לא מזמינים אותי לתוכניות סאטירה. זה עכשיו, כי פשוט אני לא בפייסבוק. אני קורא מפה, לכולם. רועי, אחלה, היה לי כיף מאוד לשמוע דברים. ושבוע הבא אנחנו נשמע על עוד נושאים חדשים שמעניינים ברשת, ואתה מוזמן להביא איתך כמובן כל מיני סרטים ועניינים שקורים שם, כדי שגם נוכל לראות על הדברים שאתה מדבר. יהיה מעניין. תודה רבה, רועי. וגם אתם מוזמנים.